comenta mal. אחת המנהלות שיש במדריכת בצ'אטה בירושלים, עוזרת להפיץ בצ'אטה בקאפית היתינה בירושלים, היא חברה בלהקה של אלג'יי, שהייתה רעת הקיאה. הבחורה הזאת היא כישרונית ורמות מטורפות, היא חורקת את הרחבה עם הסטייל שלה ועם הפרטנר המדהים שלה, שלא מסתכל עליהם אפילו. חברים, באמת, קרן אור כזו של אנרגיה ואושר לא ראיתי הרבה זמן, אז בואו ניתן לה המון המון אהבה והמון מזל טוב לתמר!